אני זוכר מקרה אחד, זוכר, זה היה בלונה פארק או לונה גל, זה היום של לונה פארק, אני חושב. והייתי בשכונה, וישנו שני הצהריים, יותר נכון, המשפחה, ניסיתי לישון, ילדים לא ישנים. ועברה מכונית שפשוט עם רמקול, פשוט אמרה, היום הופעה של האדם, היום הופעה של האדם, היום הופעה של האדם. ואני קפצתי, יש, יש, והארתי את כל הבית. ואחותי בכלל גם בהיסטריה, וכל המשפחה קמה, ואמא שלי, תהיו בשקט, לא הולכים להופעה, אתם לא תלכו להופעה, לא תלכו להופעה. זה משהו שאני קצת, אבל לא... לא הייתי אף פעם בהופעה שלו. ולא הלכת להופעה? לא, אני זוכר שראיתי קצת, ואז ישר הבא פשוט לקח אותנו. לא, לא, זה לא היה ספציפי להופעה, זה היה... זה היה על הדרך. Come on, holiday! וואי.